שלום לכם ילדים יקרים, מלוכים בייז, פרק חוף דלד, הפרק אחד לפני אחרון, הולכים לסיים את מלוכים בייז. אנחנו מספרים כאן בפרק הזה על יהויקים, אותו מלך שהוא היה בעצם המלך ה-18, מלך ה-18 של מלכי יהודה, שהוא גם הלך לא בדרך השם, גם הוא עשה את הרע בעיני השם, ובאמת בימיו עלה נבוכדנצר, בימים שלו עלה נבוכדנצר מלך בובל, ויהי לו יהויקים עבד שלוש שנים. יהויקים נכנע לו והוא נהיה עבד שלו שלוש שנים, נתן לו מיסים, שלח לו כסף, אבל אחרי שלוש שנים, ויושו וימרוד בוי, אחרי שלוש שנים הוא שוב מרד במלך בובל. וישלח השם בוי, קדוש ברוך הוא שלח בו ביהויקים עונש, עונשים כבדים, את גדודי כסדים, את הגדודים של הכסדים, ואת גדודי ארום, ואת גדודי מויוב, את הגדודים של ארום, החיילים של ארום, הגדודים של מויוב, ואת גדודי בני המוין, ארבע אומות, וישלחים ביהודו, והם באו ליהודה, לעבידוי כדי לעביד, ולהרוק שמה בירושלים, את היהודים שהיו שמה, בני, כמובן, כדבר השם, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, אשר דיבר ביד עבדיו הנביאים, כמו שהקדוש ברוך הוא דיבר ביד העבדים שלו, הנביאים. אך על פי אדוני אויסו ביהודו, הכל היה על פי הקדוש ברוך הוא בשבט יהודה, להוסיר מעל פונוב, כדי לקחת בעצם, להניש את אלה שחטאו בחטאות הנוראיות, בחטאות מנשה, בחטאות של מנשה, הכל היה על פי השם, היה כל המכות הקשות שהם קיבלו מכאן, מכל אלה שלקחו מהם ממש, הרגו בהם המון המון המון, הכל בגלל החטאות של מנשה, ככל אשר עושו על הדברים הנוראים שהוא עשה, מנשה, המלך. וגם דם הנוקי אשר שופך, וגם דם נקי שמנשה שפך, כמו שלמדנו בפרקים הקודמים, דברים נוראים שהוא עשה, חלק שעל פי דעה אחת, הוא גרם לאלף איש, שיסחבו מכונות כבדות ואחרי זה הם מתו, וכמובן כאילו לפסלים שלו, הדברים הנוראים שלו, הרבה דברים דם נקי שהוא שפך שם, וימלס ירושלים דום נוקי ולא יובו אדוני לסלוח, ועל זה הקדוש ברוך הוא לא יכל לסלוח. ויסר דברי יהויקים ועוד דברים שעשה המלך יהויקים וכל אשר עושו, עליהם כתובים הספר דברי הימים, הם כבר כתובים בספר דברי הימים שכתבו סופרי למלכי יהודו, סופרי מלכי יהודה. וישכב יהויקים עם אויסו, יהויקים גם מת מוות טבעי, ואם לא יחי יהויכין, ויהויכין המלך ה-19, מלך יהויכין בנוי הבן שלו, מלך תחתו במקומו. הוא היה המלך ה-19, כמובן אם אנחנו סופרים את עתליה, שלא בטוח שסופרים אותה, אבל אם לא אז זה 18. ולא יויסיף עוד מלך מצרים, לא צייס מארצוי, מלך מצרים יותר לא המשיך להקות בארץ יהודה, בירושלים. הוא הפסיק ללכת לצאת מהארץ שלו, כי לוקח מלך בובל מנחל מצרים עד נער פרוס, כי מלך בובל הוא כבר כבש מנחל מצרים עד נער פרוס, כל אשר הוא יסול למלך מצרים, הוא כבש בחזרה הכל ממלך מצרים, אז מלך מצרים נשאר בארץ שלו והוא יותר לא יצא, הוא לא יצא לעזור ליהויקים אפילו. בן 18 שנו יהויכין במלכוי. בן 18 שנה היה יהויכין כשהכתירו אותו למלכות, ושלושה חודשים מולך בירושלים, שלושה חודשים רק הוא מלך בירושלים, ושם אמוי נחושתו, בס אל נוסון מירושלים, והשם של אמא שלו הייתה נחושתה, בס אל נתן מירושלים, והיה הסורה בעיני השם גם, הוא המשיך למרות כל הצרות הנוראיות, למרות כל הדברים הנוראים ששמענו כאן, כל הדברים הקשים, שמה שמלך מצרים עשה, מה שעשו הכסדים וכל האומות, מה שהם עשו לבני יהודה, הוא המשיך לעשות את הרע בעיני השם, ככל אשר עושה אביו, כמו שעשה אבא שלו, השם ירחם, דברים נוראים, לשמוע את זה, אחרי הדברים הנוראים. בואי סעי, עולו עבדי נבוכדנצר, מלך בובל ירושלים. אז הגיע כבר זמן של החורבן, אז כבר עלו עבדי נבוכדנצר, מלך בובל ירושלים, והטובו יועיר במוצויר, ומסו מצור על ירושלים. ויבואי נבוכדנצר, מלך בובל על העיר, נבוכדנצר, מלך בובל הגיע לעיר, ועבדו צורים עולהו, והעבדים שלו צרים על העיר.
וייצא יויוכין מלך יהודה על מלך בובל, יויוכין מלך יהודה יצא לכיוון מלך בובל, הוא ואימוי ועבודו וסורוב, הוא ואימא שלו כדי להיכנע אליו, הוא יחד עם אמא שלו ועבדים שלו וסורו וסוריסוב, השרים שלו והשריסים שלו, ויקחו יסוי מלך בובל בשנס שמוינה למולחוי, אחרי 8 שנים שהוא מלך, לקח אותו מלך בובל אליו, לקח אותו, ויועיצי משומס, כל היצרוי בית השם, הוא גם הוציא משם את כל האוצרות של בית השם, ויצרוי בית המלך, את כל האוצרות של הבית של המלך, ויקצץ את כל כלי הזהוב, הוא קיצץ וחתך, הוריד הכל, את כל כלי הזהב, אשר עושה שלוים במלך ישראל, ששלוים המלך, מלך ישראל עשה, באיכל השם, בבית המקדוש, כאשר דיבר השם, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר שיהיה דרך הנביאים. ויגלו את כל ירושלים, הוא יגלה את כל אנשי ירושלים, ואת כל השורים, ואת כל גיבורי החיל, את כל השרים, ואת כל גיבורי החיל, 10,000 גוילה, 10,000 אנשים גלו, וכל אחורוש והמסגר, הוא בעצם היה זה שהוא גם יגלה באותו זמן את החרש והמסגר, אלה שחורשים, אלה שמסגרים, אלה שעובדים מה, ולא נשאר זולס דלס אמורץ, מי נשאר שם בישראל, מי נשאר בארץ ישראל, מי נשאר בירושלים, רק הדלים העניים של עם הארץ. בעצם נבוכדנצר יגלה את כולם, הוא השאיר שם רק אנשים עניים שלא היה להם שום רכוש. ויוגל, ויגל אס יויוכין בובלו, הוא לקח את יויוכין, הוא הגלה אותו לבובל, ואס אים המלך, ואת אימא של המלך, ואס נשי המלך, ואס אוריסו, ואת כל האנשים החשובים, ואס אילי אורץ, את השירים של הארץ, או איליך גוילו מירושלים, הוא לקח את כולם מירושלים לבובל, בובלו, ואס כל אנשי החיל, גם את אנשי החיל הגיבורים, 7,000, 7,000 החיילים החזקים שהיו בישראל, שבשבט יהודה, וחורוש והמסגר והבעלי אומנויות, מי שהיה החורש והמסגרים, כולם, כולם, כל מי שהיה בעלי אומנויות, 1,000, היו 1,000 אנשים כאלה, הכל, כולם גיבורים, או יסי מלחמו, כולם גיבורים, עושי מלחמה, והביא מלך בובל, מלך בובל הביא אותם, גוי לא בובלו, הוא הביא את כולם לבבל. וימליך מלך בובל, מלך בובל הלך והוא ימליך את מתניו דוידוי, את מתניו הדוד של יושיהו, תחתו במקומו, ויסב את שמוי צדקיהו, והוא החליף את השם שלו ממתניה לצדקיהו, וזה היה בעצם המלך האחרון, בין 21 שנות צדקיהו, בין 21 שנה היה צדקיהו במולכוי כשהוא מלך, ו-11 שנו מולך בירושלים, 11 שנה הוא מלך בירושלים, בשם אמוי, השם של אמא שלו, חמוטל בס ירמיהו מלבנו, חמוטל הבת של ירמיהו מלבנו, והיה שורה בעיני השם, וגם צדקיהו עשה את הרע בעיני השם, כתוב בגימורס שהוא עצמו דווקא לא עשה הרבה רע, אבל כתוב בגימורס הנדרין שהבני דודים שלו עשו את הרע בעיני השם, והוא לא מחה בהם, אז זה נקרא כאילו שהוא עשה את זה. ככל אשר עושה יויוקים, כל מה שעשה יויוקים, כי על אף השם, על הכעס הגדול של הקודש ברוך הוא הייתה בירושלים, או יסו בירושלים, וביהודו גם על יהודה, עד השליחו יסו, מה שהקודש ברוך הוא השליח אותה מעל פונוב, הוא גירש אותה מירושלים, ואם רואי צדקיו במלך בובל, ואם צדקיו השם נתן לו בלב שלו, כאילו כוח למרוד נגד מלך בובל, כשזה בעצם חסר סיכוי, אין הרי סיכוי לנצח, הוא היה כלום עם כמה עניים שם, שכמי מי כבר נשאר בירושלים, איתם הקצת הזה, הוא הלך והוא מרד, זה מראה שהקודש ברוך הוא שלח לו, נתן לו את ההחלטה הזאת, לעשות את זה כדי שמלך בובל יבוא לשם, ויגרש את כולם, ויהרוג את כולם, כמו שאנחנו נראה בפרק הבא. איי איי איי, ילדים יקרים, מגיעים לפרק חוף A, הפרק האחרון של מלוכים בייז, מסיימים את מלוכים בייז, ולמדנו עוד הרבה דברים, מה קרה, איך הגענו עד חורבן בית ראשון. להתראות ולהשתמע בפרק חוף A.